שלום, הסרטון הבא יהיה על סופרימום, נראה תכונה שלו. התכונה היא, הרי שהסופרימום של הקבוצות S ו-T זה שווה לסופרימום של S ועוד הסופרימום של הקבוצה T. קודם כל בואו נראה שאנחנו מבינים מה זה הקבוצה S ו-T. זה קבוצת כל האיברים שמצורה S קטן ו-T קטן, כאשר S שייך ל-S גדול ו-T קטן שייך ל-T גדול. כן, כל החיבורים האלה זה הקבוצה S ו-T. אוקיי? אז בסדר. עכשיו, איך נוכיח את השוויון הזה? אני אוכיח את זה בשתי שלבים. אני מזכיר לכם שסופרימום זה חסם מלעיל מינימלי. ואני הולך להשתמש בשתי התכונות. קודם כל בוא נתחיל עם החסם מלעיל. אני הולך להראות שסופ S ועוד סופ T זה חסם מלעיל של הקבוצה S ו-T. אחרי זה אני אוכיח שהוא מינימלי. קודם כל אני אוכיח שסופ S וסופ T זה חסם מלעיל של הקבוצה S ו-T. ואני אעמוד בתנאי הראשון של הסופרימום. אז בוא נתחיל עם זה. איך אני אוכיח שהוא חסם מלעיל? אני אשתמש בתכונות של זה שסופרימום הוא חסם מלעיל בהגדרה שלו. אז נתחיל עם סופרימום S. בוא נסמן M1 שווה סופ S. רק את החלק הזה פה, אוקיי. בגלל שזה M1 הוא סופ S, אז זה נובע לי ש... לא קיים, אלא אפילו לכל S קטן ששייך ל-S גדול, מתקיים, או חסם מלעיל, כן? סופרימום. אז מתקיים ש-S קטן שווה מ-M1. אם הוא סופרימום, הוא חסם מלעיל, אז כל איברים בקבוצה הם קטנים שווים ממנו. ובדומה, אם אני מסמן M2 זה סופרימום של T גדול, אז לכל T קטן ששייך ל-T גדול, מתקיים T קטן, קטן שווה מ-M2. אז מה נובע לי משניהם ביחד? שלכל S פסיק T, כן, או תרצו יותר מדויק, לכל S ששייך ל-S גדול ו-T ששייך ל-T גדול, S ו-T, לוקח את האיברים מפה ומפה, הם קטנים שווים מ-M1 ועוד M2. כן? M1 גדול מ-S קטן, M2 גדול מ-T קטן, אז S, לכל S ו-T, S ו-T קטנים שווים מ-M1 ועוד M2. זהו, אבל מה זה M1 ו-M2? זה הרי סופרימום S ועוד סופרימום T. אז הוכחתי שלכל האיברים, סליחה, מהצורה S ו-T, הם קטנים שווים מסופרימום S ועוד סופרימום T, מכאן נובע סופ S ועוד סופ T חסם מלעיל. של הקבוצה S ו-T. זה לכל החיבורים האפשריים של S קטן ו-T קטן. אוקיי, שתיים. זה היה חסם מלעיל, אבל זה לא מספיק. אני צריך להראות שהוא חסם מלעיל מינימלי. אז אני אראה שכל דבר שיותר קטן מסופ S ו-T הוא לא חסם מלעיל של הקבוצה S ו-T, ולכן סופ S ו-T הוא חסם מלעיל מינימלי. איך אני אראה את זה? אני אגיד את הדבר הבא. אני עוד פעם הולך להשתמש בתכונות של סופ, הפעם בתכונה שהן מינימליות. אז אני אגיד ככה. מכיוון... רגע? פופ, פופ, פופ. קצת... נהיה לי פה קשקוש. אוקיי. ואני ממשיך. מכיוון ש... M1 שווה סופ S, ועכשיו אני הולך להשתמש בתכונה שהוא חסם מלעיל מינימלי, נובע לי שאם אני אקח משהו שיותר קטן מסופ S, למשל, ועוד מעט תראו למה אני בוחר את זה ככה, אני אקח את M1 מינוס אפסילון חלקי 2, אז גם אם אתם לוקחים משהו שהוא מאוד קרוב ל-M1, כמו M1 מינוס אפסילון חלקי 2, אפסילון הוא גדול מ-0, אבל קטן, קטן כרצוני. לא משנה כמה קטן אני ארצה, אני אקח אותו. M1 פחות אפסילון חלקי 2 הוא יותר קטן מ-M1, אז
הוא לא חסם מלעיל של סופ אס, כן? M1 הוא הרי חסם מלעיל מינימלי של סופ אס, אז M1 מינוס אפסילון חלקי 2 לא יכול להיות חסם מלעיל שלו. אז מה זה אומר לי? שקיים S קטן ששייך ל-S גדול, כך ש, ועכשיו אני אומר, S הוא גדול שווה מ-M1 מינוס אפסילון חלקי 2, כן? שוב, בגלל שסופ S הוא חסם מלעיל מינימלי, כל דבר שיותר קטן ממנו, למשל M1 מינוס אפסילון חלקי 2, אומר שהוא לא חסם מלעיל. מה זה אומר שהוא לא חסם מלעיל? שקיים S קטן שהוא יותר גדול מהמספר הזה M1 מינוס אפסילון חלקי 2. כי אם הוא לא היה כזה S, זאת אומרת לכל S M1 מינוס אפסילון חלקי 2 היה גדול מכל האיברים ב-S, הוא היה גם חסם מלעיל, וזה היה מוריד את העניין ש-M1 הוא חסם מלעיל מינימלי. אוקיי, ובאותה צורה, כיוון ש-M2 הוא סופרימום של T, נובע לי שקיים T קטן, כך ש-T קטן גדול שווה מ-M2 מינוס אפסילון חלקי 2. מה זה גורר לי ביחד? שאם אני מוסיף את S קטן ועוד T קטן הזה, אם תרצו, תקראו להם S0 ו-T0, כן, כדי לא להתבלבל. קיים לי לפחות אחד כזה, אבל בוא נשתמש בזה שקיים אחד. אז מה זה אומר לי? ש-S0 ו-T0 הוא גדול שווה מ-M1 מינוס אפסילון חלקי 2 ועוד M2 מינוס אפסילון חלקי 2. וזה כבר גורר לי שזה גדול שווה מ-M1 ועוד M2 מינוס אפסילון. ולכן, לכל אפסילון שתביאו לי, כן, יהיה זה עבר S0 ו-T0, שאם תרצו הוא שייך ל-S ו-T, שהוא יותר גדול מהסופרימום של S ועוד הסופרימום של T מינוס האפסילון הזה. מה שאומר לי, שסופ S ועוד סופ T הוא חסם מלעיל. ראינו שהוא חסם מלעיל, והפעם אני כבר יכול להגיד, בגלל שכל דבר, אפילו שהוא קטן ממנו רק באפסילון, יש איבר שהוא יותר גדול ממנו, אז זה הופך אותו להיות חסם מלעיל מינימלי. ופה אנחנו נסיים לנו, שיהיה לכם המון המון בהצלחה. יאללה, חתכתי.